היי תומר, מהמה, מה העניינים? בסדר גמור, תודה רבה. יש לך דקה, זה זמן טוב לדבר איתך? כן, בהחלט, אני איתך. אוקיי, תודה רבה. אז תשמע, שירה ואני שוקלים להשתבר כמו מגורים. אוקיי. ואנחנו שומעים מכל מקום, גם לחברים, משפחה, שיש מחזור מטורף בנכדים ולא פשוט למצוא עכשיו. נכון. ועכשיו בשבילנו זה צעד גדול, אנחנו טיפה לחוצים, ולא שאנחנו פה לשנה שנתיים קונים דירה. ואנחנו לא יודעים אם קודם כל למכור את הדירה שלנו ואז לקנות, או קודם כל לקנות ואז למכור. והייתי ממש שמח לתתך לפגוש אותך, לשמוע ממך. אז רגע. ברוכים הבאים לבלוג 20. Ready, set, go! אז מה בקודם? הביצה או התרנגולת? מה נכון לעשות קודם? למכור את הדירה שלכם ורק אחר כך לקנות, או קודם לקנות ורק אחר כך למכור? האמת, שואלים אותי את השאלה הזאת לא מעט פעמים, אז החלטתי להכין לכם את הפרק הבא ובו היתרונות והחסרונות עם הסיטואציות של כל אחד מהאופציות. בואו נתחיל. כמו בכל החלטה שאנחנו מקבלים בחיינו, יש לנו רווח והפסד, יתרון וחיסרון. גם כאן, כשהחלטנו למכור את דירתנו לפני שנרכוש את הבאה, יש לנו יתרון מובהק, והוא אורך הזמן, הסבלנות, השלווה וחוסר הסטרס שמובילים אותנו לקבל את הקונה הנכון לדירה שלכם ולשלם עליה את המחיר המקסימלי, כי אותה הוא מעריך יותר מכל דירה אחרת. החיסרון כאן הוא שנצטרך לתת לאותו רוכש פינוי, שהוא בדרך כלל סביב השישה חודשים, ובפרק הזמן הזה נצטרך למצוא את הדירה הנכונה והטובה ביותר עבורנו. לעתים זה לא קורה, כי אנחנו לא מצליחים למצוא את הדירה הטובה ביותר, ואז קצת מתפשרים על דירה שפחות אהבנו, או לחילופין, לא רוצים להתפשר ויוצאים לסחירות שתעלה לנו עוד כמה עשרות אלפי שקלים ותשחוק את המחיר המקסימלי שנוכל לשלם עבור הדירה הבאה שלנו. ולאלו מביניכם שהחליטו קודם כל לקנות ורק אחר כך למכור, יש לכם יתרון מובהק, וזה את כל הזמן שבעולם ללכת ולאתר את הנכס שהכי נכון וטוב עבורכם. הנכס שעונה על הציפיות, הרצונות והצרכים שלכם במדויק. החיסרון הוא שכנראה תצטרכו עכשיו למכור את הדירה שלכם, ולמכור אותה בתנאים קצת יותר לחוצים, כי כבר התחייבתם לאותו בעל נכס למחיר ותנאי תשלום מסוימים. אז כנראה שיכול מאוד להיות שהרוכשים שיגיעו בשלבים הראשונים אולי לא ישלמו לכם את המחיר המקסימלי, אבל פה לא תהיה לכם ברירה ותהיו חייבים למכור להם כדי לא להיכנס להפרה יסודית מול אותו בעל נכס. אוקיי, אז אחרי שדיברנו על היתרונות והחסרונות בגין מכירה ורק אחר כך קנייה, או קנייה ורק אחר כך מכירה, בואו נדבר על שתי סיטואציות שאתם יכולים להתקל בהן, וכבר עכשיו תקבלו את התשובה שנכונה באותה סיטואציה. הסיטואציה הראשונה היא שבמידה ואתם לא תלויים בכספי המכירה שלכם, ויש בידיכם את כל ההון הנדרש בכדי ללכת ולרכוש את הנכס הבא שלכם, הדבר האולטימטיבי זה קודם כל לרכוש ורק אחר כך למכור. שוב, תהליך המכירה עדיין יהיה נינוח וקל, בלי סטרס, ותוכלו לחכות לקונה הנכון ביותר עבורכם שישלם לכם את המחיר המקסימלי, כי אתם לא תלויים בכספים שהוא ישלם לכם ובתנאי התשלום שלו. הסיטואציה השנייה שאתם יכולים להתקל בה, שבמידה ואתם מסוג הרוכשים שמחפשים נכס מאוד מאתגר, שמאוד קשה למצוא אותו והוא יוצא לצורך העניין אחד לשנה, ההמלצה שלי זה ללכת ולאתר את אותו נכס, לרכוש אותו, כן, להתחייב לקנייה לפני המחירה, ולצד זה יש לו מעט פתרונות מימוניים שחשוב מאוד לבדוק ולברר בבנקים, כמו הלוואות בלון, הלוואות גישור, שיתנו לכם תזרים מזומנים כבר עכשיו, ויגרמו לכם למכור את הנכס שלכם באורך רוח וסבלנות, ולא להיכנס לשום סטרס מיותר. ש...
שרן איז קרן. אם אהבתם את הוולוג האחרון, אתם יותר ממוזמנים לשתף את כל החברים שלכם. אני מניח שהם יעריכו את זה מאוד. כן, אל תשכחו להירשם לערוץ, כי עוד הרבה תכנים מטורפים. אני מבטיח לכם, תנו בלייק, שברו את הפעמון, ואנחנו נתראה בוולוג הבא. רדי, סט, גו!